ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. מעוז צור ישועתי, לך נאה לשבח, תיכון בתפילתי ושם תודה נזבח. יכין מטבח מצרם נבח, אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח.